מנושאי דברו של ז'בוטינסקי במאורעות 20 בירושלים. ואם אתם תסתובבו בירושלים ברחוב אלנה המלכה, שלום ציון המלכה, ותראו שם בית שהיה מטה ההגנה. זה הייתה ההגנה, אז לא היה אצל שמצל, זה היה ההגנה, זה היה ההגנה. ושם יש שלט ונאמר מי נעצר, בין היתר נעצר דוד אריה. ויש לי תמונה שנתתי את זה למוישלה, שמראים אותו בבית סוהר בקישלה. שם זה דוד אריה. צרה שהאלה שבאו אחריו, כל זה, במקום להישאר בהגנה, הלכו אצל שמצל. זהו, הם הביאו לנו את המדינה השמונית. החלום שלך. כל אחד בחלומות שלו. מביאים לנו את המדינה היום. היום זה היום, אבל מה שהיום... הם שכחו כבר את זה.